פרקי אבות, פרק רביעי, משנה א', בן זומא אומר, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, שנאמר בתהילים, מכל מלמדי השכלתי. מסביר בספר רוח חיים, שכתב רבי חיים מוולוז'ין כך, נראה ששמח דיברת קודשו על דרך מאמר חז"ל נדרים ל"ח, אין השכינה שורה אלא על גיבור, עשיר, חכם וענב. ולכן מנה כאן התנא בן זומא ארבעה דברים: איזה הוא חכם הלומד בכל אדם, איזה גיבור כובש את יצרו, איזה עשיר שמח בחלקו, איזה מכובד רבי את הבריות. טוען רב חיים מוולוז'ין שיש כאן הקבלה לגמרא בנדרים ל"ח. כדי שאדם יזכה לדרגת נבואה צריך ארבע תכונות: גיבור, עשיר, חכם וענב. ולכאורה יפלא, למה יגרע איש אשר עוד קודם יצירתו נגזר עליו גזרת עליון יתברך שמו, שיהיה עני, או חלש, חכם או טיפש, עשיר או עני על כורחו? למה לא ייתן השם רוחו עליו, כיוון שהוא ראוי לשכינה על ידי מעשיו? שואל כאן רב חיים קושיה עצומה. הלא בגמרא בנידה דף ל"א כתוב ככה, שלפני שנשמה יורדת לעולם, המלאך הממונה על הטיפה אומר, זה יהיה חכם, זה טיפש, זה עשיר, זה עני, זה גרבור, זה חלש, זה בריא, זה חולה. רק דבר אחד לא אומרים, זה יהיה צדיק וזה יהיה רשע. על זה יש בחירה חופשית. ולא עוד, אלא שמשביעים אותו ואומרים לו, תהיה צדיק ולא תהיה רשע. כלומר, כל נשמה בטרם רדיתה לעולם עוברת השבעה, חיזוק שנותן לקדוש ברוך הוא לעמוד בניסיונות. אבל יתר הדברים נקבעו מראש. אם כן, אם נקבע על באדם שלא יהיה חכם, אבל הוא באמת ירא שמיים, כי זה יש לו בחירה חופשית, ולומד תורה, ועובד השם, כל הדברים שבתחום הבחירה חופשית, למה הוא לא יכול להגיע לדרגת נבואה? יש כאן חוסר צדק. מראש כבר נקבע שהוא לא יהיה גיבור, יהיה חלש. יש כאן איפה איפה ואיפה. כך מקשיר רב חיים. אלא מה התשובה? אך יבואר, כי העיקר הוא לזיקות להשראת השכינה הוא רק על ידי הענווה, כי מבואר בחז"ל, מסכת עבודה זרה, דף כ עמוד ב', זהירות מביאה לידי זריזות, זריזות לידי זהירות, זהירות לידי נקיות, כל הברייתא של רבי פנחס בן יאיר, שהיא מפורטת בספר מסילת ישרים. ומה כתוב שם בסוף? עד ענווה מביאה לידי רוח הקודש. זאת אומרת, למעשה השער האחרון, החסם האחרון של אדם בפני רוח הקודש זה ענווה, לא שום דבר אחר. והנה, מי שאין לו מעלות, אף אם ישפיל עצמו לא יותר בשם ענו, כי אם אין עכשיו הוא, אין לו במה להתגאות. אם אדם אין לו כוחות, לא יפה ולא חכם ולא עשיר ולא כלום, הוא באמת ענב. אבל מה זה נקרא ענב? ענב זה אדם שבאמת יש לו הרבה כוחות, עשיר ויפה וחכם כמו שהיה משה רבינו למשל, כל התכונות הטובות שבעולם היה לו, ולמרות זאת היה ענב. לזה ענב יקרא.
באמת הפתח לקבל רוח הקודש זה רק ענווה. אבל ענווה צריכה קריטריונים כדי שבאמת יקרה אדם ענו. אבל מישהו בעל מעלות, ועם כל זה, אינו מרגיש אותם כלל, ורוחו נמוכה, זה יקרה בשם ענו. ולפי רוב וגודל המעלות אשר לו, לפיהן ישוב ערך גודל ענוותנותו. ואם יש שני בני אדם, אשר לאחד יש לו שתי מעלות, ולשני שלוש מעלות, אף אם שניהם שפלי רוח ושווה, אם כל זה השני הוא ענב יותר מהראשון. למה? כי יש לו מקדמי גאווה, יש לו מעלות. כל מעלה באדם היא מקדמת גאווה, והוא צריך על ידי עבודת המוסר להוריד את הגאווה ולדעת שהכל מהשם. כן, אותו אדם שיתגבר על יותר מעלות שיש לו, הוא למעשה יותר ענב. ואם יקבצו כל המעלות באיש אחד, ואם כל זאת יחזיק בענוותנותו התמימה, הוא העונב היותר גדול. וכן הגענו לנוסחה, רבותיי. איך מקטלדגים את האדם כענב, יותר ענב, פחות ענב? התשובה היא בדיוק יחס הפוך. כמה סיבות יש לו להיות בעל גאווה? ואם למרות זאת הוא ענב, הרי שהוא ענב גדול יותר מאותו אדם שיש לו פחות סיבות להיות בעל גאווה. קודם כל, לקבוע את הכלל. והנה, כל המעלות בעולם נכללים באלו השלושה. עכשיו, כל הדברים הטובים שיש בעולם, אם נצמצם, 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 נגיע סך הכל לשלושה דברים. איזה? חוכמה, גבורה, עושר. וזה שאמר, אין השכינה שורה אלא על גיבור, חכם ועשיר, ואף על פי כן הוא ענב, או כי הוא הענב אמיתי. זה הפשט במאמר חז"ל. אין השכינה שורה אלא על עשיר וחכם וגיבור, ולמרות זאת הוא בעל ענבה, הוא ראוי לכתר הנבואה. אבל לא שעצם מעלות אלה נצרכים לעניין השראת השכינה עליו, כמה אמר ירמיה הנביא, אל יתעלה לחכם בחוכמתו, ולא העשיר באושרו, ולא הגיבור בגבורתו. כי אם בזאת יתעלה למתעלל, אשכל ויודע אותי, כך אומר הנביא ירמיהו. וזה שחשב כאן התנא, כל השלושה מעלות. שימו לב, הנביא מונה רק את המעלות האלה, גיבור, עשיר, חכם. כי למעשה, אם אנחנו ניקח את כל המעלות שיכולות להיות בעולם, הם באחד בשתיים, או בגוף, גיבור. ברור שיש לנו עוד כל מיני סעיפים נלווים, יפה, גבוה, וכדומה. מושך, כריזמטי. עכשיו, יש הרבה מעלות שהן בשכל, בחוכמה. ויש עוד מעלות, ממעלות שונות, שמתייחסות לתחום הממון, זה הכל שיש לבן אדם. גוף, שכל, כסף. אז זה תמצות של הכל עם הרבה סעיפי משנה. וזה שחשב כאן התנא כל השלושה מעלות, וענווה עם כולם. זאת אומרת, המעלות האלה הן לא מעלות, הן בדיוק עבור, הן מכשולים. כמה שנותנים לאדם יותר כלים זה יותר ניסיונות, זה יותר מכשולים, זה מביא אותו לגאווה. ולכן
אם הוא יגיע לענווה, לא יאה כתר הנבואה. ואמר איזה הוא חכם, אשר חוכמתו נחשבת למעלה אם הוא ענב על ידי זה, ואינו מחזיק את עצמו בחוכמתו לכל לראש. כי אם הוא לומד מכל אדם, אף מהקטן ביותר. לכן אומר כאן בן זומא, איזה חכם? בואו רבותיי, איך נבחון חכם שהוא באמת חכם אמיתי? איזה הוא חכם? חכמה ברמה פוזיטיבית. חוכמה ברמה של רצון השם, שתקדם אותו לעבר התכלית של רוח הקודש, הלומד מכל אדם. זה מראה שהוא ענב. והוא מוכן ללמוד אפילו מכל ילד קטן, אם זה דבר אמת. לעומת זאת, רבותיי, לא כולכם מכירים. הרבה אנשים חכמים. רק תנסה להעיר להם משהו. רק נדמה להם שמישהו לא נותן להם את הכבוד המתאים. רק הם חושבים שמישהו חושב שיש אחד יותר חכם מהם. כבר הוא גמר את הקריירה. הוא גמר את הקריירה. ספר לכם סיפור אמיתי. יש ישיבת ניר, אדם אחד, מה זה? גאון הגאונים. כבר מגיל 17 הוא היה עילוי שאין שני לו. נילו. הוא מעולם לא למד לימודי חול, זה אומר בית ספר. אך, ראש מדהים. אני זוכר בעצמי. לא יודע איך זה הגיע. יום אחד הגיע שם איזה ספר גיאומטריה שלומדים בתיכון. הוא עומד כמה דקות דבדב ככה את הספר, ועדה אותו בלפן. דבדב אותו כמו עיתון, לא כמו ספר קריאה. ככה הוא עומדים. הוא היה סורק אופטי. והיום כל ישיבת מדביר דברים איתו על כל איפה שאתם רוצים. טוב, מצירו טוב. היה לו אח שהתמחה כעורך דין, והוא היה אצל משנה לנשיא בית המשפט העליון, התמחה אצלו. והוא רצה לכתוב איזה תזה. זה מאמר. אז הוא הביא את זה לאח שלו, זה מהישיבה. הוא אמר, בוא תעזור לי לכתוב משהו, איזה תזה משפטית, בתחום של המשפט העברי. טוב. בין השאר הוא הביא לו חומרים, איזה פסק דין של אותו אחד שהוא מתמחה אצלו, משנה לנשיא בית המשפט. והוא היה שנה, הוא פירש. שהוא היה צעיר, הוא למד בישיבות וכדומה. אותו אחד, אותו משנה לנשיא. אז בפסק דין שלו הוא הזכיר איזה משנה, איזה גמרא, איזה ככה. אותו בחור משיבת מיר הסתכל, חשכו עיניו. הוא לא מה? הוא לא מבין לא את המשנה ולא את הגמרא ולא את הרש"י. הוא בפסק דין מסתמך עליהם, וזה בדיוק הפוך מה שכתוב. הוא אמר, מה? אם אני אכתוב דבר כזה, גמרתי את הקריירה המשפטית מהיום עוד לפני שהתחלתי אותה. אם אני אכתוב שהבוס שלי, שאני מתמחס לו, משנה נשיא את המשפט טעה בעבודת משנה וגמרא את העבירה, שאין יותר מה לעשות בתחום המשפט. כבר ה-X עליי. אז הם ישבו, ככה הוא סיפר לי, כמה ימים והתפתלו. איך לכתוב? לשבור את החבית ולשמור את ינה. שכוונתו של הנשיא, העיקר שהוא לא יוצא שם חס ושלום פגעו בכבודו שלא מבין משנה. נו. אתם תראו כל גדולי ישראל. כותבים, אם טעיתי, אני אשמח משבידתי על טעותי, ואפילו מילדים קטנים, ואפילו מכל מלא נעסקלתי, זה אומר. איזה הוא חכם? מה הטס לחכם? כמה IQ יש לו? מה פתאום? לא. לא, שום אופן לא. איך? חכם אמיתי זה שיש לו ענווה. ואיך אתה יודע שבאמת יש לו גם חוכמה וגם ענווה? אני אתן לך טסט. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם שנאמר מכל מלמדי השכלתי? הוא מוכן ללמוד מכל אחד. בלי שתשנה לו הזהות שלו, העם שלו, הדת שלו, החורמה שלו, כלום.
כמו שכתב הרמב״ם, קבל האמת עם מי שאמרה, מרפת לחמת. זה סימן שחוכמתו ספוגה בענווה. כי 99.9 של הגאונים הגדולים, גאוותם עוד יותר גדולה מהם. שני ענקי המדע בכל ההיסטוריה האנושית. גאונים לפי כל קנה מידה. האחד קראו לו ניוטון, שלפי דעת איינשטיין הוא היה גדול אנשי המדע בהיסטוריה. והשני, לא יודע, קצת פחות או לא פחות, היה אחד גרמני. ניוטון היה אנגלי, השני גרמני, קראו לו לייבניץ. הם שניהם המציאו את החשבון הדיפרנציאלי, קיצור, סוגים של מתמטיקה. והאחד לא ידע מה שני. זה לא כמו היום, on the line. הייתה מלחמה של עשרות שנים ביניהם, רוויה קללות וגידופים וכל מה שאתם רוצים, כשכל אחד טען, אתה גנבת לי את ההמצאה. אני המצאתי ואתה גנבת לי זה, זה לא שלך. והוא טען לו כמובן את ההפך. ההיסטוריונים נוטים היום לומר שזה המציא בלי זה וזה בלי זה. בו זמנית. אבל אף אחד לא תמצאו בתורה. בגמרא, זה יגיד, אני אמרתי את הסברה ואתה גנבת לי את הסברה, ומה פתאום, ולמה לא הזכרת שלי אמרתי קודם את הסברה, מה? היה אצלי כאן בן אדם. הוא דוקטור בהדסה, הוא בא לשאול אותי. הוא חוקר, חותכם, תחום הרפואה, האבולוגיה. והוא מפרסם בעיתונות המקצועית העולמית מאמרים. והוא כותב את השם שלו. בא אליו הפרופסור, מנהל המחלקה, אמר לו, אתה צריך להוסיף את השם שלי למעלה. הוא לא קשור למחקר, לא יודע מה כתוב שם, לא עזר לו, לא כלום. עכשיו, אם הוא לא מוסיף את השם, שנה הבאה לא מה לעשות שם. לכן, הפרופסור צריך לפרסם מאמרים בכל העולם, לפי זה אנשים מתקדמים, אתם יודעים. הוא בא לשתתי מה לעשות. האם מותר לי? זה לא שקר? לא חשוב מה שאמרתי. אבל אלה עובדות. תשאלו כל אחד בקרום המחקר, הוא יגיד לכם את זה. ההפך. כל גדולי ישראל פרסמו דברים, עד היום אף אחד לא יודע מי כתב את ספר החינוך. רבן של ישראל כתב את זה בעילום שם. וכך עוד הרבה ספרים שאני יכול לספור לכם. גם אורחות צדקים אף אחד לא יודע. הפוך, כי החוכמה שלהם היא עם ענווה. ולכן אני יכול ללמוד מכל תלמיד קטן. איזה סברה, לא חשבתי על זה, משהו. ויזכירו את זה בספר שלהם. והבחור ראו, הוא שאל אותי קושיה. הבחור ראו, אמר לי תירוץ. ואתה רואה בעליל מה שכתוב כאן, מכל מנדה השכלתי. להבדיל בין קודש לחול. להבדיל בין קודש לחול. אני לא מכיר בן אדם. שהוא יהיה מוכן לסגת ממה שהוא אמר, כי מישהו, בכל תחום, שלא תהיה לכם טעות, גם בדיני נפשות. אם מנתח, החליט שהוא מנתח ככה, היו לי המון מקרים, שבאדם רצה להזמין לבית חולים עוד מומחים, מה שקוראים second opinion, אבל דעת שנייה. הפרופסור, המנהל מחלקה, אמר על גופתי המתה, קח את החולה ולך מכאן. לכאן לא ייכנס אף אחד שיגיד חוות דעת חוץ ממני. אני דרך כלל עובדות. שלא לדבר על צבא, תגיד אותה, קצינים, גנרלים, תעזוב אותי. לא, הוא קבע ככה, יהיה ככה. אף אחד להגיד לו שההסתערות צריכה להיות לאחרת והטקטיקה אחרת, הוא קבע. למה? כי זאת חוכמה בלי ענווה. לחוכמה בלי ענווה הוא באמת לא חכם. על חוכמת השלום, מה זה קשור? תגיד, הוא לא... אין לו מידות טובות, הוא עקשן, הוא גפתן, למה זה לא חכם? איזה הוא חכם, הוא לא עומד מכאן, לא רוצה לבוא כולם, בסדר? תגיד שאני גפתן, אבל איך אתה אומר שאני לא חכם? הסביר הסבא מקלם, הפשט הוא ככה, כי אם הוא יהיה חכם אמיתי, הוא יודע שהוא יכול לטעות.
אם הוא היה מבקש את החוכמה על באמת, אז מראש הוא יודע שאין מושג של בן אדם שלא טועה. אין. ודווקא האמת יכולה למצוא אצל איזה איש פשוט, אצל איזה ילד קטן. וההיסטוריה מלאה בכל תחום בדברים כאלה. ולכן משעה שהוא עומד על דעתו וסבור שאין איש יכול ללמד אותו, סימן שהוא באמת לא חכם. כמה שחוכמה שיש לו, ניתן לו, אבל הוא לא נמצא בשיא. הוא מפספס ומחסיר ומאבד בגלל חוסר הענווה. נמצא שהענווה היא גם מעלה את הדרגה של החוכמה. וכן איזה הוא גיבור שגבורתו נחשבת למעלה אם הוא נכנע ושפל ואינו מחשיב גבורתו. כי אם לכבישת יצרו ולא יתגבר על חלושי כוח יותר ממנו. זה הפתגם שכולכם מכירים, גיבור על החלשים. יש אנשים, ולא משנה, זה גבורה פיזית, גבורה כספית וכדומה. הוא מנצל את זה. ועל זה הוא מאיים ככה, זה כבר מתחיל בבית ספר. אני הכרתי, זה לא למדתי בחינוך חרדי. ילדים, אם לא תביא לי סנדוויץ', אם לא תביא לי צעצוע, אם לא תביא לי כסף, אני אשבור לך את השיניים. נו, והוא פחד, שפוטים. צריך לענות מה שקורה. פרוטקשן. וזה יעלה לדרגות שונות. כולל כוח פוליטי. כוח זה לאו דווקא בשרירים. לאו דווקא. אם אתה תעמוד בדרכי, אני ארמוס אותך. אם לא תהיה סוס בעגלה שלי, אהורג אותך, זורק אותך, מפטר אותך וכדומה. האדם מנצל את כוחו נגד אלה שחלשים ממנו. לא זה הגיבור האמיתי. זה לא הגיבור האמיתי. מי הוא הגיבור האמיתי? זה שמנצל את הכוחות שלו נגד עצמו. הכובש את יצרו. שהוא מפעיל את כל האנרגיות שלו. גם הגופניות, גם המנטליות, גם הנפשיות, כדי לרסן את עצמו. לרסן כל דבר שהוא רואה אותו כשלילי. כי הלא כולנו מודים. יש לי כסרון כזה, בעיה כזאת, סיפור כזה, סיפור כזה. טוב, נו, הלאה, מה קורה? אין לי כוח! לא מצליח, לא מתגבר. ניסיתי, לא הצלחתי, נפלתי. כולכם מכירים את... כל אחד שיסתכל בריא יראה את זה. אין? אז מהי הגבורה האמיתית? שאתה לא נרגע. אתה לא שקט, אתה לא מוותר, אתה לא נסוג, עד שתצליח להתגבר על היצרה. איזו גיבור הכובש את יצרו. כי היהדות בנוחיה על הנחת יסוד, שהייתי קורא לה אקסיומה, שאלוקים לא נתן לאף אדם יצר הרע, שאין בכוחו להתגבר עליו. כלל ברזל. ועל זה אומר הפסוק, השם צדיק יבחן. הקדוש ברוך הוא מעמיד אדם בניסיון שהוא יכול להתגבר עליו. ואז הגיבור האמיתי אומר, אם יש לי התמכרות כזאת, בעיה כזאת, חיסרון כזה, סימן שבכוחי לאזור חיל, להילחם וגם לנצח. זה הפירוש. וכן איזהו עשיר אשר ייחשב למעלה, שיש לך הרבה כסף, אז מה? מה שמיים גזרו אליך? הרי לפני שאדם נברא, אמרו, זה יהיה עשיר וזה אני, אז מה? לא. איזהו עשיר עשיר, עכשיו למעלה זה הסמר בחלקו. רוצה לומר שאינו מחשיב את עצמו שהוא ראוי לעשירות. ולא ירום לבבו מאחיו העניים, כי אם הוא חושב שחננו השם בתורת חנינה וסמר בחלקו. הוא לא אומר, בגלל שאני חכם, מתוחמן, ערמומי, פאפאפא, יש עסקים, מצליח ומריק, לא. הכרתי, היו שלושה אחים, שבשעתו הם היו נחשבים הכי בשנות ה-80, שלוש שנות ה-80, הכי עשירים בעולם. אומר לזה אחים רייכמן. אחים רייכמן, בקנדה. עונתק.
וסיפר לי מישהו שדיבר איתו עם ראש האחים, מוישה קראו לו. שאלת לו, איך עשית כל כך הרבה כסף? הוא אגיד לך את האמת, 95% מזל, 5% שכל. ואם היה לי פחות שכל, הייתי יותר עשיר. זה המילים שאמרנו. והוא חי ככה, שלא תחשבו. אף אחד לא ראה אותו מתגאה, גר בבית פשוט, פלל בכנסת עם כולם, פתח את היד לכולם, קיבל כל באדם. ראית שהוא לא חושב את עצמו למשה גרוס. שם נתן לו. אחר כך הייתה להם נפילה חזקה. והוא בא לצדקה עצומים, שלא תהיה לכם טעות. והוא אמר לכמה אנשים שהוא חושב שהוא נפל כי הוא לא נתן מספיק צדקה. הם נתנו בסדר גודל של עשרות מיליוני דולרים, אבל זה לא מספיק. אז בתחילת שנות ה-80 עמדו אותם ב-18 מיליארד. זה כמו היום יותר מ-100 מיליון. הוא לא נתן מספיק. וזה אומר רבי אליעזר, השברת אותה כאן. תן לו מי שלא. שאתה ושלך שלא. וכן בדוד ירדו אומר, כי מידך נתנו לך, הכל זה שלך. זה אותו אדם, הוא אומר, השם נתן לי, זה לא הוא. הוא לא מרגיש את עצמו כמתנשא. אני לא יודע כמה עשירים אתם מכירים, אבל אני אומר לכם, העשירים חושבים שהם עשו את הכסף. והעשירים היותר קטנים, אתם יכולים לראות את זה, זה מה שמדהים אותי. אני שם עליהם. למה כן, זה הכל מהשם. אבל אם אתם תראו, נגיד, עשיר שהוא לא סתם, שווה 100 מיליון דולר, וזה כבר עשיר מופלא. אם הוא עומד לפני אחד עשיר שמעריכים אותו ב-300 מיליון דולר, הוא עומד כאב דקה ממראה. התבטלות שאין שני לו. וזה נובע מאיפה? כי הוא מאוד מאוד מעריך את עצמו, שהוא הצליח לעשות 100 מיליון דולר. אז אם השני הצליח לעשות 300, סימן שהוא יותר משני. אבל אם באמת בן אדם היה חושב, למה לי יש 100 מיליון? כי לא קיימת לי 100. למה לא יש 300? הוא די לא. הוא לא מגיע. הוא לא מרגיש את המבוטל לפני מי שיותר עשיר. זה מה שהוא אומר כאן. ועל דרך מליצה אמרו, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. מה זה בחלקו? כי איש אשר לא יחשוב העושר למעלה ויסתפק אך כדי צורכו, ואשר יראה לגנוז אוצרות למעלה לחלקם לצדקה, ולא יעזוב לאחרים חלו, כמאמר מונבז בבא בתרא, אני גנזתי לעצמי, אך אשר זכר כל עצמו, ובזה ישמח בעושרו. מה הטסט? ואני אומר לכם שאני הכרתי כאלה. ואני מכיר כאן. הייתי אצל באדם אחד בניו יורק, ברוקלין, שהוא באדם שמוערך במיליארדים רבים של דולרים. הוא היה אברך פשוט, אברך קודל. וסיפור שלם, קיצר את השם. נותן דקה, עד לפני כמה זמן, בנק דיסקונט קנייה שלו, בין השאר. לא איש פשוט, בית פשוט, אישה פשוטה. מגדים פשוטים. כי הוא באמת, ככה הוא מאמין שזה לא. כל הכסף שלו כמעט נתן לו, זה לחלק את זה לעניים, לישיבות, בדרך כלל זה משהו שזה. איזה הוא עשיר שמח בחלקו שהוא יכול לחלק. הוא שמח שאלוקים עשה אותו גבי צדקה. ואז באמת אותן מידות הן מעלות של אדם, שיכולות להראות שהוא באמת ענב ולהביא אותו לרוח הקודש.